זה היה רק תרגיל הבוקר, אבל סוללות כיפת ברזל עדיין פרוסות בדרום, עדיין בכוננות להגיב לירי רקטות. 0-9 כאן אשקלון, אנחנו שמישים, מוכנים לירי. על המסכים אפשר לראות את הרקטות שיוצאות מהרצועה, ותוך שניות להבין היכן בדיוק הן עומדות ליפול. יש לנו עוד מטרה לגזרה, אנחנו כרגע מעסיקים אותה. מול כל רקטה, גרד או קסם, משגרת כיפת ברזל שני מיירטים כדי להגדיל את הסיכוי לפגוע. אנחנו עוברים לירות בודד. הסוללה הזאת השתתפה בכל שלושת סבבי ההסלמה האחרונים מול עזה, מאחוריה 11 יירוטים מוצלחים, כולל בסבב האחרון, שהחל בתקלה והסתיים ביירוטים מוצלחים של רקטות. שתי המטרות הושמדו באוויר. תחושה היא אדירה ושל הצלחה בסיפוק מאוד גדול, שאתה יודע שהרקטה הזאת הייתה צריכה ליפול באיזו שכונה בתוך באר שבע או בכל מרחב אחר. אתה יודע שהצלחנו להציל שם חיים של אנשים. והיו גם החטאות? היו גם החטאות, רובם בעיקר בגלל כשל טכני של המערכת שנלמדים מפעם לפעם. צהל לא חושף את הנתונים המדויקים, אבל ממקורות גלויים עולה ששיעור ההצלחה של כיפת ברזל עד כה הוא בין 70-80%, שיעור מרשים. הבעיה היא מספר הסוללות. כרגע יש 3 סוללות מבצעיות, בתחילת השנה הבאה תתווסף עוד אחת, ועד סוף השנה הבאה יהיו סך הכל 6. שאנחנו פועלים במרחבים שאנחנו נמצאים בהם היום והיינו בהם בהסלמה האחרונה, אנחנו מגדילים את הסדה, גם את סדק הסוללות שהולך ומתפתח, גם את האופן שבו האנשים פועלים בתוך המרחבים האלה. למעשה אנחנו עושים את הכל על מנת להיות מוכנים באופן המיטבי לכל תרחיש אפשרי. היכולת מרשימה, אבל השמיכה קצרה מאוד. 3 סוללות של כיפת ברזל יוכלו בתרחיש אימות עם עזה להגן רק על 3 ערים בישראל. זהו, מי שמתכנן אימותים רחבים יותר, כמו תקיפה באיראן שתוביל גם למלחמה בצפון, חייב לקחת בחשבון שלפחות בשנה הקרובה, יכולות ההגנה של ישראל מפני רקטות יהיו מוגבלות מאוד. עם 3, 4 או אפילו 6 סוללות כיפת ברזל, לא ניתן יהיה להגן על כל מרכזי האוכלוסייה בתרחיש של מלחמה בצפון. בידי חיזבאללה אלפי רקטות שמסוגלות להגיע למרכז הארץ, כיפת ברזל בתצורה הנוכחית שלה לא יודעת להתמודד איתן. תוסיפו לזה איום באיראן, בכנס האוויר והחלל שיתקיים מוחרתיים, יציג מומחי הטילים עוזי רובין הערכה, ולפיה לאיראן 400 טילי שיהאב שמסוגלים לפגוע בכל נקודה בישראל, כך על פי מחקר של מקורות גלויים. מול איום כזה, גם החץ יוכל לתת רק מענה חלקי. היכולות היום מושתתות על המערכות שכבר קיימות היום בישראל, ומערכות מבצעיות, זה מערכת כיפת ברזל, מערכת הפטריוט ומערכת החץ. כמו שאמרתי, הראייה היא ראייה של לפתח את עולם התוכן הזה ככל שאפשר בקצבים מהירים יותר, על מנת שהמענה יהיה טוב יותר. באיראן איימו אתמול לשגר 150 אלף טילים ורקטות על ישראל, במקרה של התקפה ישראלית עליהם, המספר האמיתי של טילים שמכוונים לכאן לא הרבה יותר נמוך מזה. ייקח לישראל עוד כמה שנים עד שתהיה לה מערכת הגנה רב-שכבתית של ממש, עם חץ 3, חץ 2, שרבית קסמים וכיפת ברזל. בכל עימות שיפרוץ לפני זה, העורף יזכה רק להגנה חלקית.